גלגלצ, 91.8 FM במרכז, 107 FM בחיפה והצפון, 104.1 FM בקריית שמונה, 93.9 FM בירושלים, 106.4 FM באילת, 99.8 FM בבאר שבע והנגב. גלגלצ, בגלל המוזיקה. שלום לכל המאזינים לנו בבית. בקיץ מתוכננת לעלות לרקוד בסטייל, התוכנית החדשה בה התמודדו רקדנים מכל הארץ, כישרונות אדירים, מופעים מרהיבים ועוד מלא הפתעות. באיזה סגנון אתם שואלים? פה אתם נכנסים לתמונה. היכנסו עכשיו לאתר מאקו והצביעו לסגנון שאתם הייתם רוצים לראות. האם זה יהיה מודרני? האם זה יהיה... מחפש סגנון? מה זה לא ברור? מזרחי זה להיט. המלכה שלי, אני יודע שלך תחתי שלי, אני מרגיש את הלב. בנות, בואו נעשה פה סדר. הצופים בבית הם אלו שמחליטים, אבל אתן יודעות מה? אתן צודקות. יש כל כך הרבה סגנונות שקשה לבחור. צריך לתת לצופים בבית אימה קטנה מכל סגנון. אני יודעת איפה נוכל לקבל אימה קטנה מכל סגנון. יש את ההופעה הזאת של להקת פאנקי פלייס. שמעתי ששם משלבים כמה סגנונות ריקוד יחד. מה שם? זה מתחיל עכשיו. איזה יפה. קבלו בבקשה את סטודיו פאנקי פלייס במופע סוף שנה 2011 לרקוד בסטייל.